להעביר שם, כולם עושים לעמוקה, לרבי יוני סמל, לאתן יוני סמל ויאל, להתפלל על שידור. אבל מי זה היה? מה הוא היה מיוחד? אחד הדבר הראשון, שיוני סמל ויאל... חיבר תרגו. אבל מה מיוחד בו? המיוחד, תראה, תונו רבונו. תונו רבונו. 80 תלמידים היו לו להילה לזוקי. 30 מהם ראויים שתשרה נמשכינה כמו איש רבינו. אתה שומע? מושה רבינו. מושה רבינו. ברמה של מושה רבינו. ושלוש מהם ראויים שתעמוד להם חמו כישוע בן נון. תלמידים של הלל. של הלל. 20 בינוני. גודל שבכולם, יוינוס בן עוזיאל. התלמיד הכי גדול של הלל הזוקר. זה יוינוס בן עוזיאל. כל מי שבכולם יהיו, רבי יוחנן בן הזקה. שהוא היה נשיא ישראל, לא? בטח. עליו כתוב שיש ארבע תלמידים, רבי אליעזר בן הורקנוס. הנה, עומר רבי יוחנן זקה, יש לו הנה, מיקרו, משנה, גמורה, לא חסר גודל, דוק דוק. רגע, בואו באמת נראה, מה צריך ללמוד כזה? מיקרו צריך ללמוד אותו יראה? בטח. משנה? מה זה משנה? אז לא היה משנה, מה? מה תראה? מה אתך? משנה, תנועי. כן, אבל רבי יוחנן בן הזקה היה בזמן התנועי. מה יש? אבל צריכים לראות את כל המשנה. מה זה משנה? משנה שקיבלו. משנה שתנועי. מסרו, כן, מסרו, מסרו. אתה מיקרו, משנה, גמורה? גמורה זה מסביר את המשנה, אמרת לך. משנה לבד. הלוחס והגודס, גם הגודס. גם הגודס, בטח. הגודס חזר, הנה, זה לבד, והגודס חזר. נכון. אז זה מה שצריך ללמוד, למה זה? כן, מה שאנחנו יודעים, זה זה. ותראה לה. והגמור אומר, דחמך, שבכולון כך, גודל שבכולן שמו כמו, אומו לו ועל יונס בנוזיה, בשורו שיו יושב בויזק ועטוירו, קולוב שפורח חולוב מיד נשרף. כזה קדושה הוא למד, כך אומר ראשי, אומר ראשי, שוי מלאך השורות נסקפצים סביבו, ושמוי הדברי טוירו מפיו. אז הם היו, העופות האלה היו מלאכים? לא, לא מלאכים, ראשי אומר שאוי מלאך השורות, לא עופות, מכיוון שמלאך השורות הגיעו, אז הם נשרפו. היונים נשרפו מהמלוכים. לא מ... לא מ... הבנת? וטויס זה אומר, וטויס מעביר שהדבור מסמיכים כנסנו... וכי יונים בוקים גיבל. זה עשה אני בבית, אדנאו דן השול, אדנאו דן הגס. כן, אדנאו דן השול. קולוב שפורח מהנצרף שהדבור מסמיכים כנסנו סו בסיני, שניתנו טוירו בהש, וכי אין זה מוצאים למד, יבואו לעבדו משוי, שמסוי לילדו אי שליבו. אתה מבין? אז טויס זה אומר ש... לא בגלל המלוך מלזה. יוינה סמל עוזיאל, עופות נשרפים מעליהם. ואחר כך אמרת לך שזה המחלוקת באחסידים לניצי. מה? האחסידים, אתה שומדים את הגמור, הם אומרים של מוזל עד הצדיק, גודל שנשרף ומעליץ. וכן, זאת אומרת, מה היא מעזיק? מה היא מעזיק? שישלם מהנזקים. אז הם אומרים, זה גרום, זה עם צחון. אתה מבין. טוב. בשביל זה אנחנו רדום סקרס, ואנחנו לא קשורים לליטאים.